אהלן, אני אופיר חיים. שאלו אותי למה באמת הודחתי, למה לא נתתי את ה100% שלי. אז אמרתי דבר אחד, שב-25 לשלישי יש שוק פורים של שבט מורשה בהדר גנים. אז אמרתי, אני יכול לוותר על זה? אני יכול לוותר על השוק פורים שיש לשבט מורשה? לא, אני לא יכול לוותר על זה. מי שלא בא הוא לא קריש, מי שלא בא הוא מפסיד. אני ויתרתי על הכל רק בשביל לבוא. אני אהיה שם, השאלה אם אתם תהיו שם. שיהיה לנו המון בהצלחה. אתם אנשים יפים ושחקו אותה. בהצלחה. שוק פורים, שבט מורשה. שוק פורים, מה תגיד? מורשה. הדר גנים, מי שלא שם, לא קיים. שמעתם? בשושן פורים, הדר גנים, מורשה. אני צוחק כמובן, כן. הדר פורים, הדר מורשה, קיים, מי שלא שם לא קיים, מי ששם קיים, לא קיים. חבר'ה, תבואו בשושן פורים, להדר גנים, מורשה, מי ששם לא קיים. לא, כל טוב. שבט מורשה בהדר גנים, שוק פורים, שושן פורים, מי שלא שם לא קיים. שבט מורשה הדר גנים, השם עמכם. מי שלא יהיה בשושן פורים, בשוק פורים, פשוט לא קיים. ושכולכם תהיו על הסוס ויקראו לפניכם, ככה יעשה לשבט מורשה, אשר המלך חפץ ביקרו. פורים שמח. שוק פורים, שבט מורשה הדר גנים, יום שישי שושן פורים, מי שלא שם לא קיים. שושן פורים, שוק פורים של שבט מורשה הדר גנים, מי שלא באדום. חברים שלי משבט מורשה הדר גנים, אתם לא מאמינים את מי הבאתי לכם לאחל בהצלחה בשוק פורים. כבוד הרב אלי בן דהן, סגן שר הביטחון, רוצים להגיד לכם יחד, חג פורים שמח, אוהבים אתכם הרבה, והצלחה רבה. מי שלא שם לא קיים. אהלן, כאן דניאל מורשת, כולכם מוזמנים לשוק פורים של שבט מורשה, הדר גנים, ב-25 לשלישי, שושן פורים, מי שלא מגיע, לא קיים, נשיקות ואהבה, תבואו. שלום, כאן קובי אפללו, רוצה לספר לכם על שוק פורים, שבט מורשה הדר גנים, בשושן פורים, ב-25 לשלישי, מי שלא שם, לא קיים. תהנו. 25 לשלישי, שוק פורים של שבט מורשה הדר גנים, מי שלא שם, לא קיים. נתראה. מה העניינים חברים, שבט מורשה הדר גנים, רוצה לאחל לכם המון הצלחה בשוק פורים, ומי ששם לא קיים, אז אתם חייבים להיות שם. בשושן פורים, בהדר גנים, בשבט מורשה. כי זה הדבר הכי טוב והכי שווה שיש, כי קיבלתי המלצות מהבית היהודי אפילו, בהצלחה. הנה פסל החירות! פסל החירות, מה יש לך להגיד לאומה? שוק פורים, שבט מורשה הדר גנים, 25 לשלישי, תבואו! שושן פורים. שושן פורים! אמא'לה יא ווילי, הלכה לעזריאלי, כמה זה עולה לי, כל זה בתשלום אחד, בקשה את אמא אבא, זה גם עבר סבבה, בעזרת השם אינשאללה, רק שלא תחזור בוכה לי שהכל אותו דבר, היא רוצה ריגוש מהיר כי הכסף אף נגמר, חולמת על אירופה, לחיות כמו בסרטים, בשוק של מחנה יהודה חיים כמו עשירים, בלי שקל בכיסים, בלי שקל בכיסים.